היסוד של האומה היא שבת. האם מותר לי לקחת שקית ניילון עם אורז מהמקרר, בושה לגמרי, וחשבתי על רעיון לחמם את האורז על ידי שאשים אותו בתוך המרק שלא על האש. מוריד את המרק מהפלטה בליל שבת, לוקח שקית אורז ומכניס את זה לתוך המרק, ועד שאני אגיש את המרק, האורז יתחמם. רעיון נפלא. הבעיה היא שכאן אני משתמש בחום של המרק לחמם את האורז. וכיוון שזה עטוף בשקית ניילון, זו בעיה של הטמנה. הדרך היחידה לעשות את זה, אם נכניס רק חלק מהשקית לתוך המרק, ונשאיר חלק מהשקית מעל, על ידי זה, זה לא עטוף לגמרי. אותו דבר, אמרנו פעם שבקבוק תינוק, אם אני רוצה לחמם אותו בשבת, אז יש לי בעיה למלות כלי עם מים רותחים, ולהשקיע את כל הבקבוק בתוך המים, מכיוון שאז המים מכסים מלמעלה גם, זה הטמנה. כך דומה שמרת שבת כלחתה. אז העיצה בחי גוונה, זה שהבקבוק קצת יצא מלמעלה, ועל ידי זה, זה לא נקרא הטמנה גמורה. שאלה נפוצה, רוצים למשל לחמם חלה בשבת, בין לסעודת לילה, בין לסעודת יום. אז הרבה, אמרנו שהרבה נוהגים לא לשים ישר על הפלטה. אז שמים את זה על סיר שנמצא על הפלטה, שזה ודאי מותר, בכל הדעות. מותר לקחת חלה ולשים על הצ'ונט או על המיכל מים, אימון מינירוסטה, סיר מרק, ולשים למעלה. רק צריכים לדעת, אם החלה נוגעת במכסה של המרק, והמרק הרי הוא בשרי, זה מרק אוף, והחלה, אם היא בלי כלום, יושבת על המכסה של הגדירה, של הסיר של המרק, החלה בשרית, אסור לאכול אותה עם חלב. אז אם לא סיימתי את כל החלה בסעודת יום, נגיד, ונשארה חלק מהחלה, ואני רוצה להשתמש בזה ביחד עם ממרח גבינה וכדומה בסעודה שלישית, אסור ממש. החלה הזאת נקראת בשרית. כדי שזה לא יהיה בשרית, צריך לשים משהו ביניהם, נייר אפייה, נייר אלומיניום, ואז המרק, הסיר מרק, לא נוגע בחלה. טוב, זה לענייני בשר וחלב, אבל האם יש לי היתר או לא לעטוף את החלה בנייר אלומיניום ולשים את זה על המרק למעלה? האם הנייר אלומיניום הזה נקרא הטמנה או לא? אותה שאלה תהיה לכאורה אם יש לי כמה שניצלים בתוך נייר אלומיניום ואני שם את זה על המרק למעלה, האם מותר או האם אסור? מה זה הדבר הזה? אז למדנו שכלי הוא לא הטמנה. סיר המרק איכשהו זה לא נקרא שהמרק מוטמן, המרק לא מוטמן, המרק בתוך כלי. הטמנה הכוונה לעטוף את הכלי. אז בשניצלים ודאי שהנייר אלומיניום זה הכלי שלו, אין ספק בזה. נייר אלומיניום זה הכלי. אז לקחת את הנייר, את השניצלים בתוך הנייר אלומיניום ולשים על סיר מלמעלה בשבת, או לפני שבת, אין בזה בעיה. זה לא הטמנה, זה הכלי. אם אני אשים עוד חתיכת נייר בשביל החום, אז זה יהיה בעיה של הטמנה. אם אני שם עוד אלומיניום בשביל שלא יהיו פירורים, בגלל שהשניצל יעשה בלגן, אז שוב מותר, מכיוון שלמדנו שהטמנה זה רק אם אני עוטף למטרת חום. כל עוד שאני עוטף, אני עסוק בעטיפה בשביל לכלוך, אין בעיה. חלה, גם צריכים להבין, החלה היא עטופה עכשיו. אבל לפעמים, אם אני עושה את זה כדי שיהיה גור חום, ושיהיה יותר חם מכל הצדדים וזה, יכול להיות שאני מגיע לבעיה של הטמנה. אז עדיף להשאיר את האף של החלה בחוץ, ואז זה לא נקרא מוטמן לגמרי. כמובן, אם אני עוטף את החלה כדי שזה לא יתייבש, או כדי שזה לא יעשה פירורים ויתלכלך מהסיר, או שהוא לא ילכלך,
מותר מכיוון שזה לא התמנה למטרת חום.